צהריים טובים חברים, אנחנו בעוד תוכנית של כל העם, ואנחנו הפעם נמצאים במדרחוב בירושלים. עכשיו אנחנו מתחילים פה בכיכר ציון, נלך, נסתובב, נדבר עם עם ישראל היפה, וכבר איתנו נמצא בחור צעיר בשם אליקו. אליקו, על מה אנחנו מדברים היום? לא יודע, מה שאתה רוצה, על פוליטיקה. ספר לי קצת, פוליטיקה אמרת, אתה ער לכל הסערה הפוליטית? יש מצב שנלך שוב לבחירות? מה דעתך? וואלה, ביבי יישאר על הכס, אני לא חושב שאני אלך לעוד פעם בחירות. אני מאמין בביבי, חזק. היום אבל, אתה יודע, היו כל מיני דיווחים שגנץ ונתניהו לא מצליחים להגיע לכל מיני הסכמות ביניהם. לאן זה הולך? אני חושב שכל ההסכמות שלהם זה פשוט כי ביבי ימשיך גם אחרי שגנץ צריך להיות, כי אנחנו לא ראשי ממשלה, כאילו, עוד לא היה לנו כזה סתום בממשלה, כן? אבל... אנחנו כמובן מכבדים את שר הביטחון שלנו, יכול להיות שבעיניך הוא פחות מוצלח, אבל סתום הוא לא, כן? לא, אבל ראש ממשלה שמערבב כוס עם קפה, עם משקפיים, זה לא... אתה אומר זה פחות הרשים אותך. פחות הרשים, כן. אני מאמין בביבי, ביבי זה החלום הישראלי שלנו, ואני מאמין שהוא יעשה רק טוב למדינה, והוא הוכיח עד עכשיו שהוא עשה טוב למדינה, אני מאמין שגם בהמשך. ובתור בחור צעיר, אתה שבע רצון ממה שקורה במדינת ישראל כרגע? אני שבע רצון מביבי לגמרי, כן, אבל... מה למשל הוא תרם לצעירים בזמן האחרון? עשור הוא כבר ראש ממשלה, קצת יותר אפילו, 11 וחצי שנים? מה הוא תרם לצעירים? לא, הוא עשה יותר ענייני חוץ. אני לא חושב שהיה לנו עוד ראש ממשלה שהיה כל כך טוב בענייני חוץ עם מדינות אחרות, שכאילו היו בתקשורת כל כך טובה והגיעו אף לחברות, כאילו... עוד לא היה לנו ראש ממשלה שהיה ממש חבר טוב של טראמפ, ראש הממשלה של ארצות הברית. אנחנו ביחסים ממש טובים בזכותו. אפרופו טראמפ, בחודש יולי הקרוב, ממש עוד שבועיים, התוכנית שלו אמורה לצאת לפועל. אתה בעדה או נגדה? אני בעדה. בוא תספר לנו למה. אני חושב שזה המדינה שלנו, ושיבנו להם מדינה משל עצמם. אתה בעצם בעד הקמה של מדינה ערבית בין הים לירדן. כן, שיקימו איפה שהם רוצים, אפילו על הים, לא אכפת לי, על רפסודות. ואתה לא חושב שזה יסכן את ביטחונה של מדינת ישראל? בסופו של דבר זה לא רפסודות, זה בשטחי יהודה ושומרון, שטח גדול מאוד שהוא נחלת אבותינו. אני חושב שעדיף שיהיה את המדינה שלנו, את האזורים שלנו, ופשוט נגדר מסביבנו את המדינה, וזהו, זה יהיה הנחלה שלנו. עדיף להיות בטוח במקום שהוא שלך, מאשר להילחם כל הזמן על מקומות שאתה בשותף עם מישהו. כי אתה לא יודע מחר מה יהיה עם הערבים, יתעצבנו, לא ייקחו את זה טוב. אתה אומר, אתה בעצם חושש שהם יתעצבנו ויתקפו אותנו, אז עדיף לא לעצבן אותם. לא, אני לא חושש מהם בכלל, לא. אם הם יעצבנו, הם יחטפו. פשוט יותר קשה שהאויב נמצא אצלך, בתוך הבית. אם הוא אצלך בתוך הבית זה בעייתי, אתה לא יכול לשמור על הבית כי אתה כל הזמן מתעסק בתוך הבית. אבל אם הוא מחוץ לבית, אתה יודע שלשים גדרות מסביב לבית ואף אחד לא יתקרב לשם. יפה מאוד, אליקו, אז תודה רבה ששוחחת איתנו. אנחנו כבר רואים פה את אחד החברים שלך. אתה רוצה להחליף איתנו גם כמה מילים בנושא? יאללה, בוא אלינו, בוא, רד אלינו קצת לעם. בוא, משה הצלם, אנחנו ממשיכים לטייל פה במדרחוב. אז כן, צהריים טובים למי? יוחנן כהן. יוחנן כהן, אתה מסכים עם אליקו שאומר לתת מדינה לערבים? וואלה, לא. הוא אומר לי להגיד כן, אבל ממש לא מסכים עם אליקו. אני אישית חושב שזה לא יעזור, גם אם עכשיו ניתן לערבים מדינה, עדיין הערבים ישנאו אותנו, כי זה לא קשור למדינה. סך הכל המדינה זה... השנאה של הערבים כלפינו זה בגלל שאנחנו יהודים. וזה שנאה של דורות, וזה לא ישתנה גם אם ניתן להם מדינה. אני לא רוצה במלחמה וזה כמובן, אבל... אז בסופו של דבר, מה הפתרון מבחינתך? פתרון? אין פתרון. שניתן ערבים בינתיים כאילו כל מה שאנחנו יכולים והם רוצים, סבבה שיקבלו, שלא יהיה גזענות, שלא יהיה בעיות וכאלה, אבל... אתה ירושלמי? וואלה, כן. אז איך אתה מבסוט פה ממה שקורה בירושלים, מבחינת חיי לילה, מקומות בילוי, תרבות? וואלה, בחיי לילה אני נוסע לתל אביב. אז אתה אומר, אם אשכחך ירושלים, עד המסיבות. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, חרדי. אז רגע, אתה בתור בחור חרדי מבלה בתל אביב ולא בירושלים, מה, אתה לא מוצא את עצמך פה מבחינת תחומי עניין ובילוי לחבר'ה כמוך? אני נמצא פה בלילות, זה לא תחשוב שלא, אבל תשמע, בתל אביב אתה חזיר חיי לילה, לא ככה? בזמני דווקא היו אחלה חיי לילה בירושלים. גם היום, בזמני, בזמנך גם. אז אתה גם מטייל בירושלים ונהנה. אבל כן, אבל בעיקר בתל אביב עדיף.
הבנו אותך. יש לך שאלות בנושא הפוליטיקי? בטח, בנושא הפוליטי. אנחנו עכשיו עוברים לנושאים הפוליטיים. פרשננו לענייני פוליטיקה, אנחנו איתך. אין לי שאלות. יהיו בחירות רביעיות בקרוב? לא יודע. מה זה קרוב? 3-4 שנים? אז יהיה. אנחנו מדברים על הדווח זמן הקרוב. לדעתך, גנץ ונתניהו יצליחו ליצור קואליציה לזמן ארוך? ברור שכן, כי לדעתי גנץ נראה לי שהוא ייתן לביבי כבר להקים את המדינה ולא יעשה כבר, כי כבר זה מוגזם, תכלס. אז מבחינתך אתה אומר ספטמבר 21, בני גנץ ראש ממשלת ישראל. לא, בני גנץ ייתן לביבי לנהל את המדינה. אתה אומר הוא יוותר על הרוטציה. או שהוא יוותר או שביבי ייכנס לכלא. נתניהו לכלא? אני חולה על ביבי, אבל תשמע, עם כל הבלגנים וזה, שלא תחשוב שאני איזה, כמו שהוא אמר שביבי עשה טוב לצעירים וזה, זה לא נכון, אבל ביבי הוא אחלה ראש ממשלה, ואני לא רואה שגנץ הוא אופציה יותר טובה ממנו בענייני חוץ, כמו שליקו אמר, אבל עם כל הבלגן וכל הצוללות, כל הסיפורים האלה, נראה לי ש... בסופו של דבר הוא אפילו לא חשוד בצוללות, חשוב לציין את זה, אבל יוחנן, תודה רבה ששוחחת איתנו. מכיף, תודה רבה. אנחנו ממשיכים פה במדרחוב בבן יהודה, בהחלט יש דברים מאוד מעניינים שאזרחים רבים באים ומספרים לנו. מסתבר שהדור הצעיר מאוד מאוד מתעניין בפוליטיקה, להפתעתנו הרבה, ואנחנו כמובן לא מנבלים את הפה, יוחנן, אז זה משהו מאוד מאוד מעניין. יתרה מכך, חיי הלילה בירושלים, נושא שנמצא כבר שנים רבות במחלוקת, האם באמת חיי הלילה בירושלים ברמה גבוהה, או שמה באמת הירושלמים מעדיפים לעבור למרכז? זה גם נושא שאנחנו נשמח לדבר איתכם היום. תגיעו אלינו פה, לכיכר ציון בירושלים, במדרחוב, בבן יהודה. אני חייב לציין שבתור ירושלמי מאוד מאוד מרגש אותי לראות את המדרחוב ממש ככה מתמלא. אתה יכול לצלם להם. זה מראה שלא ראינו אותו חודשים רבים. בעלי עסקים, אנחנו גם נשוחח איתם היום. ובאמת נשאל, האם כבר הם מצליחים להרגיש את השינוי המבורך? האם כבר הם מצליחים להרגיש גם בכיס שלהם סוף סוף את השינוי המיוחל? ואיתנו נמצא פה אדון נחמד, תרצה להחליף איתנו כמה מילים אולי? אם יש לנו הכבוד? ציון אבוטבול. ציון אבוטבול, מה שלומך בימים אלה? בסדר, מרגיש קצת, כמו שאומרים, לא מובן מכל מה שמשדרים לנו. אבל בסדר, איך אפשר לשפר את הרגשתך, ציון? איך אפשר לשפר את הרגשתי? כן. איך אפשר לשפר? לאחר שיהיה טוב לי ולכל עם ישראל. אמן ואמן, רפואה שלמה. מה דעתך על מה שקורה כרגע, המצב הפוליטי במדינת ישראל? נראה לך שאנחנו נלך לבחירות נוספות? אבל אני אגיד לך את האמת, לא טוב בחירות נוספות, אבל בגלל כל המצב עוד בחירות וגם עוד בחירות. זה לא כמו שהיה פעם. היינו נרשם ממשלה שיודעים מה להגיד ועליהם ביצים. פה הכל אינטרס. ונתניהו לא מספיק אמיץ בעיניך? וואלה, נתניהו עשה הרבה בשביל המדינה, הרבה מאוד בשביל המדינה. אבל בתקופה האחרונה הוא התחיל לזייף. מה, איפה אתה מרגיש את הזיוף הזה? מה, במה הוא מזייף? הוא מזלזל בכל העם, בכל דרך לעצמו. עזוב את המשפטים, לא נדבר על בתי משפט. אבל בזמן האחרון מרגישים שהוא מנסה כל הזמן להציל את האור שלו. אבל יחד עם זאת הוא קצר הישגים לא מעטים, דווקא בתקופה האחרונה. בהתחלה, אמרתי. לא, גם בקורונה הוא לא היה, מי יודע מה היה. אתה לא מרוצה בטיפול בקורונה. מה? אתה לא מרוצה בטיפול שלו בקורונה. בקורונה, כן, אני לא... מה הוא יכול לעשות טוב יותר? אני אגיד לך עוד יותר, גם כן, אני לא מרוצה ממנו, שעד עכשיו אנחנו צריכים לצאת לרחובות ולהפגין. היום הצחלנו את ההפגנה של הנכים, של נכי פוליו. ושכר מינימום שהבטיחו שיתנו לנו, נתנו לנו פעימה אחת, הבטיחו שיתנו לנו עוד פעימה ועוד פעימה, ובינתיים לא מדברים על זה בכלל, ועוד מעט יהיה תקציב. ועכשיו אנחנו מתחילים עוד הפעם מהפגנות, עוד מעט אנחנו נעשה אוהל גם כן. נושא הנכים נושא חשוב מאוד, אתם הולכים להגביר את המחאה שלכם? אתם חוזרים לחסום כבישים? כבר התחלנו, אם אתה יודע, ותסתכל בפייסבוק. התחילו, כן, אנחנו גם עכשיו נתחיל פה בירושלים. יש איזושהי מחשבה אולי לעתיד, אחרי חסימות כבישים, לעשות אולי דברים עוד יותר קיצוניים? זה, מה אני אגיד לך, לא טוב להגיד, אבל איך שזה התפתח. אני אגיד לך, אני ציון אבוטבול, הייתי הקמבט של הנכים, ואני אשאר קמבט של הנכים בשנת 1900... אני לא זוכר בזכות הזה, אבל אני הייתי אחד מהנכים שמארגן את הכל. בזמן בייגה שוחה, שהיה שר האוצר,
ואריק שרון היה ראש הממשלה, אז אנחנו עשינו הרבה הפגנות, כן. אז עכשיו אנחנו חוזרים בגדול, כן. ציון אבוטבול, תודה רבה ששוחחת איתנו, רפואה שלמה. בא לך, ידידי היקר. תודה רבה. אני מקווה שישמעו מה שאמרתי. ישמעו ועוד איך ישמעו, תודה רבה ששוחחת איתנו. אתה יכול לשמוע את זה, אנחנו כבר נסביר לך גם איך. אז זו הזדמנות להסביר גם לציון וגם לכם, שאנחנו כל יום בין 3-4, כל העם, משמיעים את הקול שלכם, את הקול הרם שלכם. בשביל זה אנחנו כאן, שלכם ובשבילכם. אנחנו עדיין כאן בכיכר ציון, אתם מוזמנים להגיע ולשוחח איתנו. אנחנו כאן עד השעה 4, פשוט להגיע. פשוט תגיעו, מי שרוצה גם יכול להגיב, תגובות בפייסבוק, נושאים לדיון. אנחנו מבטיחים לעשות הכל כדי להשמיע את זה. כל העם, יישארו עמנו. כל העם, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו נמצאים כאן במדרחוב בן יהודה, סמוך לכיכר ציון, עד השעה 4. אם אתם כאן באזור ואתם רוצים לדבר איתנו, אתם יותר מוזמנים. ואיתנו נמצא האורח הראשון, דוד אברהם, זמר ופייטן. אהלן, אהלן. מה שלומך? וואלה, ברוך השם, מעולה. איך עוברת עליך התקופה האחרונה? אנחנו רואים מחאת אמנים, אין הרבה הופעות. מה עושים? האמת, אני לא מופיע כל יום. אני בעיקר הייתי עושה שבתות חתן, אירועים קטנים לחברים. האמת שלא השקעתי כל כך בתחום. אבל זה החלום שלי. כמה שנים אתה זמר כבר? אני שר 4-5 שנים, בעיקר בחתונות של חברים. זה חלום שלי, של כל, אתה יודע, כל החיים אני רוצה לשיר על במות, לעניינים. בער בך. כן, עד היום. אתה זוכר את הפעם הראשונה שעלית על במה? כן. בוא, ספר לנו. במה רצינית של ברמה של חתונה. פעם ראשונה שעלית ואמרו, גבירותיי ורבותיי, דוד אברהם. והתחלת לשיר, מה, איך? וואו. כן, אני זוכר, זה היה בחתונה. זה היה בחתונה של חבר טוב. כמובן, הפעם הראשונה לא יצא כמו הפעם העשירית, אבל כן, זה היה מפחיד. היו פרפרים. כן, כן, לגמרי. והיום שאתה עולה על במות, אתה כבר רץ שק? האמת שהיום אני רץ כבר. כן? כן. עדיין אין איזו התרגשות קטנה, משהו לפני הופעות? יש התרגשות, אני חולה על זה. זה אנדרנלין מטורף, אבל אני כבר לא מתבייש או, אתה יודע. מה הדבר שאתה הכי אוהב בתחום הזה של שירה? אני אוהב את הרגש, אני מאוד מתחבר לרגש. גם שאני שומע שירים שאני אוהב בעצם הם שירים של רגש. רגש זה לאו דווקא, אתה יודע, שירים קצב איטי, זה גם קצב מהיר, אבל שירים שמרגשים אותי. יש איזשהו שיר שמרגש אותך במיוחד? האמת שיש, כן. איזה שיר? אני העבד. אולי ככה תשמיע לנו ממנו או כמה צלילים? דווקא חשבתי עליו לפני כן, אמרתי, יכול להיות אחלה רעיון. נעשה עוד במה, בשידור חי פה? שאני מאוד אוהב, כן, שידור חי, הבמה שלך, בבקשה. יאללה, נקדיש לך אותו. תודה. אני העבד, ניצב מנגד, ואתה האלוקים מאור עיניים. אני ההלך, אתה המלך, האל לי את הדרך לפניי. כי הדרך שעולה ללמעלה אל ההר מסתבכת והולכת מצופנת לי מחר. אם אדע מאין באתי איך אדע לאן אבוא, גם משה עלה לארץ ונשאר על הר נבו. הנה הגעתי עד פי הבן החמלי, התכלית בלי קדמיים. אני העבד שמאמין בדרכיך, במעשיך להרוות את צימוני. יפה מאוד מאוד ומרגש מאוד. דוד אברהם, תודה רבה. תודה רבה שהיית איתנו ושרת. תודה רבה היה לך. היה מרגש מאוד. המון בהצלחה שיהיה לך. ממש תודה על ההזדמנות הזאת. בשמחה רבה. תודה רבה. ביי. אז כן, יש פה גם רגעים יפים ומרגשים.
כמו שאתם רואים, אנחנו כאן עדיין בכיכר ציון, וכבר איתנו נמצא האורח הבא. צהריים טובים למי? לאהרון ליאון, 74 שנים. 74 שנים? בירושלים. כן, כן. בוא נדבר את המיקרופון. יליד ירושלים. ספר לנו, מה הדבר שאתה הכי אוהב בעיר והכי מיוחד? כמו שאומרים, זה שבת אחים גם יחד. שאנחנו פה חיים ביחד, שמלחמת ששת הימים למעשה, היא שהדליקה את המצב, והיה המון מתח, המון מתח. אבל בסך הכל הייתי מספר את הסיפור הזה, סיפור של אולי כמה דקות, זה בקצרה, כן. בקצרה, כן. וזה היה מלחמת ששת הימים, שהמילואים הראשון שלי... היית לוחם בששת הימים? כן, הייתי... איפה, באיזה יחידה? בחטיבה הירושלמית. חטיבה ירושלמית. ואנחנו היינו בקיבוץ מבוא בתר. ושבועיים לפני המלחמה עשינו אימונים פה ושם, עד שניתה הפקודה להתחיל את המלחמה, ואז ירדנו ממבואות בתר, ירדנו לחוסן. זה כפר, כפר ערבי. זה כפר ערבי ש... אני הייתי ראשון בגדוד, כשמאחוריי היו 600 איש, הייתי בזוקאי. היית מפקד? לא, לא. הייתי חייל פשוט, הייתי בזוקאי. והקצינים שלנו שם חתמו חוזה כניעה עם השכם, השכם של המקום, וכך התקדמנו לבריכות חש. היה איזשהו קרב, משהו? לא, כלום. הכל היה בשמחה ובאהבה. כשהגענו לחברון, אז שרנו כולנו שירים ורקדנו, וכך כבשנו את חברון, וכך כבשנו את ברכות שלום המלך, וככה כבשנו את קבר רחל, ומקבר רחל זה כבר היה סוף שבוע, ואז חזרנו חזרה לירושלים, ואז היה עוזי נרקיס, זכרו לברכה, הוא עשה לנו מסדר ניצחון במגרש של הפועל ירושלים, ומשם נכנסנו לעיר העתיקה. אתה זוכר את הרגע כן, שבו כן, נכנסת? הרגע, כן, בדיוק, זה היה בשבת עצמה, שעוד הצנחנים היו שם, והגופות של הליגיונרים שהיו מפוזרות בהר הבית, ואז תפסנו את כל את כל העמדות שער המוגרבים ושער העריות מסביב, ואני אישית כשהגעתי לכותל הייתי בשער המוגרבים. אתה זוכר את הרגע שנכנסת לרחבה? כן, בהחלט. אז הגיע לשם לוי אשכול ואבא אבן, ואז אני יוצאתי מתוך הקירות של הכותל ברזילים שהיו של הכביסה, שהיו מותחים חבל עד למגורים. המגורים של הערבים היו 3-4 מטר מהכותל, שכל המתחן הגדול הזה היה חנויות ובתים, ואז הגיע יהודי... אתה זוכר איזה רגע מרגש מכל התקופה הזאת של המלחמה הקצרה? הכל היה מרגש, זה לא... מה היה הרגע הכי מרגש שלא תשכח לעולם? שכולם הגיעו לירושלים, הגיעו לכותל, זה היה בחג השבועות, כשכל הרחבה של הכותל, אנחנו פינינו אותה עם בולדוזרים ועם אבנים, זאת אומרת עם מסעיות, וכשכבר הליגיון היה שם, כבר לא היה, כבר הם בחו, עזבו את הכל, ואז כשהכל היה נקי, השתחרנו ויצאנו דרך שער מנדלבום, והנה הגענו כבר מאז כמה, 53 שנים. היום אתה מרגיש שעם ישראל מעריך את ירושלים כמו שהערכתם אותה ככה לאחר ששת הימים, או שהיום זה כבר מובן מאליו? תמיד הערכה לירושלים הייתה ותמיד תהיה. ולא רק על ידינו, זה על ידי כל העולם. אתה מגיע לכותל ואתה רואה מכל העולם באים, מאפריקה, מכל העולם באים מבקרים בירושלים. אבל השאלה אם אנחנו, הישראלים, מספיק מעריכים את ירושלים? מספיק מעריכים את המקומות הקדושים בה? אני חושב שכן, ועוד איך, בפרט במיוחד הנוער שלנו, שאתה רואה איך מקבלים את התנ"ך ואיך מסיימים את הטירונות בכותל, זה דבר שמרגש דור-דור ומחזור-מחזור של אלפי חיילים ואלפי ילדים בבוקר שעושים שם בר מצווה
וחתן מקלה, והכותל לא, לא, הוא כל הזמן בתנועה, אפילו בשתיים בלילה אתה יכול לבוא לכותל ואתה תראה מתפללים. אני אישית יודע שכמה מנהיגים ששירתתי בכותל, הם, אחרי שקיבלו את המשרות שלהם, הם באו לכותל להתפלל. זה היה יצחק נבון שאני ראיתי אותו, ו... כן. וכל האישיים שבכל העולם מגיעים לכותל, והוא מרגש בפני עצמו, זה... והיום, אדוני, יש לך משפחה רחבה שעדיין... כן, בהחלט, יש לי נכדים, יש לי 15 נכדים מיוחדים, ועוד שני ילדים, ושני בנות ושתי ילדים שהם במשרות מאוד גבוהות. ובעזרת השם... במה עבדת במהלך החיים? אני גמלאי של הסוכנות היהודית. אני עבדתי בלשכת המנכ״ל של הסוכנות. אמנם הייתי בתפקיד טכני, אבל כל הקונגרסים וכל האירועים הציוניים הגדולים, חוויתי אותם. עם מנהיגים שבאמת משכמם ומעלה. והיום אני מתנדב בשערי צדק. אני עובד בבית מרקחת. והאובה שלי זה לעשות שרפרפים לילדים. יפה. בהתנדבות? בהתנדבות, הכל בהתנדבות. איזה יופי. זהו, זה פחות או יותר, וכך צריך להעביר את הזמן שהוא... מרגש מאוד. מרגש מאוד. אוקיי. אז תודה רבה ששוחחת איתנו. הסיפור על מלחמת ששת הימים בהחלט היה מרגש, לא כל יום אנחנו זוכים לשמוע אותו בעדות ראשונה. תודה רבה. אז כן, באמת, לא כל יום יוצא לנו לשוחח עם אנשים ששחררו את ירושלים. זה משהו שכירושלמי ובכלל כיהודי וישראלי החי בארץ ישראל, זה משהו שהוא באמת מרגש ויוצא דופן. אסור לשכוח שאת העיר הזאת, כמו את הארץ הזאת, קנינו בהרבה מאוד קושי וגם לעתים בדם. לוחמים רבים נפלו, ואנחנו ממשיכים כאן את השידור עדיין בירושלים. אנחנו נצא להפסקה ככה ממש קצרה, מיד לאחריה אנחנו נהיה כאן עם עוד אורחים, עוד אנשים מעם ישראל היפה והמרגש שלנו. יישארו עמנו, הפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו חוזרים. צהריים טובים, תודה רבה שחזרתם אלינו, כל העם כאן במדרחוב בן יהודה בירושלים, כיכר ציון, ואנחנו נמצאים האורח הבא, צהריים טובים לישראל. ישראל, מה שלומך, איך אתה מרגיש? מצוין, ברוך השם, מה איתכם? אתה מתעסק בצילום ובמוזיקה? כן. בתקופה האחרונה הייתה עבודה? צילום, כן, תמיד יש, מוזיקה דווקא לא. מה הפרויקטים הצילומיים ככה שהתעסקת בהם לאחרונה? יותר באים אליי אנשים, יעצים איתי. מה לפתח, איזה תמונות, מה הם אוהבים. וככה, בתקופת הקורונה היה איזשהו צילום מעניין, מרגש, מיוחד, שאתה יכול לשתף את הצופים? היה את התמונה של ה... כשסגרו את הכל. יפה, התמונות של הסגר. כן, של הסגר, הכבישים הריקים, זה אחד התמונות הנדירות. ירושלים ריקה. יפה, יצא לך לצלם הרבה את ירושלים ריקה. יצא לי, כן. ועכשיו שאנחנו רואים ככה סביבנו את ירושלים מתמלא, עושה לך איזשהו משהו? עושה ממש טוב, חיכיתי לרגע הזה לחזור, התגעגעתי למקום הזה. לא יכלתי לחזור. מה היה הכי חסר לך בתקופת הקורונה? הברים. הברים? הבלגן, כן. הברים זה הדבר שהכי חיכיתי לו. יפה. ואתה מרוצה מההצעה שיש לירושלים לתת מבחינת חיי לילה לאנשים צעירים כמוך? אתה בן 21. 21, כן. כן. אתה מרוצה מההצעה שיש פה לדור הצעיר? ירושלים, אני מעדיף את ירושלים על תל אביב ועל כל מקום אחר. מה דווקא פה מושך אותך? אז אתה יכול להיות איך שבא לך, להתלבש איך שבא לך, לראות איך שבא לך, ואתה תרגיש בבית. כאילו, זה מקום... תחושת הביתיות. כן, זה מקום שכולם בו ירגישו בית. יפה מאוד. אז אם אנחנו ככה מנסים לדייק את הדברים, אנחנו באמת רואים סביבנו פה הרבה אזרחים סוף סוף מחייכים ויוצאים. מה פה עושה לך ספציפית את התחושה הביתית דווקא? הריחות, יש פה ריח, מכל כיוון יש פה ריח של אוכל, של המקום, הריח. הריחות דווקא. היית בשוק מחניודה לאחרונה? כן, בטח, אתמול, שלשום. איך הריח בשוק מחניודה ספציפית?
מה מחבר אותך שם? הריח שם אנשים, מה נגיד? של האוכל, אתה אומר. יפה מאוד. אז ישראל, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. ושתזכה לצלם רק תמונות טובות בעזרת כן, השם. כן, תמונות השם. ולעשות הרבה טוב עם מוזיקה. תודה רבה שהיית תודה איתנו, רבה והמון לך. המון בהצלחה. תודה. תודה רבה. אז כן, אנחנו כאן עדיין במדרחוב בן יהודה. נמצאים כבר עם האורח הבא שנמצא איתנו, גם הוא בחור צעיר. צהריים טובים למי? צהריים מצוינים, לנחמן. נחמן. מה שלומך, נחמן? איך אתה מרגיש? הכל בסדר? סבבה לגמרי. מה בוער על סדר היום כרגע בחיים שלך? ספר לנו. הדירות. מה הדבר שאולי קצת מפריע לך פה במדינת ישראל? המחיר של הדירות. בדיוק עכשיו הלכנו לחפש, חיפשנו דירה. המחיר חברים, מאוד יקר. חברים, שותפים? כן. כן. אתה יודע, צעירים וזה, אחרי הקורונה. וזהו, המחיר מאוד יקר. אתה נכנס לדירה 6,000 שקל. דירה קטנה, שתי חדרים. שני חדרים, 6,000 שקל. פה באזור. איפה, באיזה אזורים? בדיוק פה, ממש שם. פה ממש, ככה במרכז העיר, אוקיי. אבל יש באמת איזושהי טענה, שאומרים, מי שרוצה לגור באזור נחשק, משלם ביוקר. אז למה שלא באמת תלך לאיזשהו נכון, שכונה רחוקה? לי אישית לא יעזור שכונה רחוקה, אני כל היום פה כאילו. בתחבורה ציבורית. אחרי לילה. גם, עדיין, אתה רוצה דירה איפה שאתה גר, לא איפה שאתה נמצא כאילו כל היום, לא ב... אתה יודע. אז בסופו של דבר אתה אומר, מחירי הדיור זה משהו שמכיס אותי. מאוד. יש משהו שאתה חושב שאפשר לעשות? כי לבעלי דירות פשוט להגיד, תורידו את המחירים, זה לא משהו שהוא אפשרי. אתה צודק, אבל המדינה, אני מאמין שיש להם פתרונות להכל. יש איזשהו רעיון? לכל. אם אתה יכול ככה לפנות לשר האוצר, לראש הממשלה? לי אישית אין רעיון, אבל אני מאמין שיש רעיונות, אנשים עובדים על זה כל היום, לא? נכון. אבל עדיין לא כנראה מצאו פתרון אידיאלי. אז אתה אומר באמת מחירי הדיור זה משהו שהוא חורה לך. יש עוד דברים, למשל אתה מרוצה מהממשלה שקמה כאן ממש לאחרונה? יצאת להצביע? כן. אפשר לשאול למי? ביבי. לנתניהו, לליכוד. כן. ואתה מרוצה מהממשלה שהוא הקים? בסופו של דבר בחרת ליכוד והמעמד קצת והאחיזה שלהם בקואליציה כרגע קצת התערר. הכניס שותפים מהצד השמאלי של המפה. העיקר שביבי הוא ראש ממשלה. אתה אומר מספיק שהוא בראשות הממשלה. אני בחרתי בו, כן. גם אם בעוד פחות משנה וחצי מישהו אחר החליף אותו? רחוק מהאג'נדות שלו? זה לא שהיה לו משהו אחר לעשות, בו. חוסר ברירה. כן. יפה מאוד, נחמן. כולנו. תשמור על החיוך שלך. תודה רבה ששוחחת איתנו. המשך צהריים טובים. אז כן, אנחנו כאן ממשיכים בנושאים הפוליטיים, ואיתנו באמת נמצא כאן איזושהי דמות שהציבור הירושלמי ככה מכירים אותה. אז אנחנו עכשיו אומרים צהריים טובים ליוסי מרדכי. יוסי, מה שלומך? צהריים טובים, הלל, מה קורה? התלבשת בצורה יפה ומכובדת, לכבוד מה? אני עובד בעיריית ירושלים. יש שם אישים מאוד בכירים, מראש העיר ועד לסגני ראש העיר וחברי מועצה שאני עובד איתם בצמוד יום-יום. מעבר לכך יש לנו המון ועדות, מכרזים, וצריך ייצוג שהוא מכובד, מרשים, הולם את המקום. אז אתה אומר בעצם זה איזשהו קוד לבוש, ככה שאימצת... חד משמעית, חד משמעית. במסגרת תפקידך. מה מעסיק את עיריית ירושלים בימים אלה? האמת שרוב האש הולך לכיוון העסקים, אנחנו חושבים כל הזמן... ריכוז המאמץ. ריכוז המאמץ, אנחנו חושבים כל הזמן איך לסייע להם, איך להעלות את, את ירושלים ולהפוך אותה באמת למוקד תיירות אמיתי, להביא לפה תיירות פנים רחבה מאוד, כי גם תיירות פנים קשה מאוד בימים אלה. לנסות, עכשיו התחלנו את פרויקט עיר המדרחובים, שזה פרויקט שבעצם אנחנו סוגרים רחובות על מנת שמסעדות יוציאו כמה שיותר שולחנות וכיסאות ויוכלו להריח, ובאמת על ידי כך להגדיל את המחזור שלהם. זה תוכניות שהן עדיין בשלבים של ניסוי ותהייה, אנחנו עדיין בודקים את כל הכיוונים, חלק תושבים לא מסכימים, חלק מהתושבים בעד, חלק מהסוחרים, ואנחנו צריכים לראות מה קורה עם זה, ואנחנו מקווים שירושלים באמת תהפוך לעלייה אמיתית לרגל של תיירים, ותהיה פה תרבות בילוי אמיתית. יש לי איזושהי תחושה שכרגע הדברים שאתה אומר, וגם רבים מבחירי עיריית ירושלים וגם ראש העיר, יש סיסמאות שתמיד מדקלמים, תמיד נעים להגיד אותם, שבסופו של יום תיירות, הפנים והחוץ, לחזק את העסקים,
אבל הלכה למעשה, ירושלים די דורכת במקום כבר לפחות 2-3 עשורים. אתה לא חושב ככה? נכון, אבל אני אגיד לך, אני לפני שבועיים הייתי בשוק מחנה יהודה, לפני שהיה את פרויקט המדרחובים, והייתי גם שבוע אחרי, ומהיכרות אישית ודיבור אחד על אחד עם הסוחרים, כן ראינו איזושהי עלייה במחזורים, ואנחנו מקווים שהעלייה הזאת באמת תימשך. מה עם איזושהי עתודה פה למשפחות צעירות? זה משהו עומד על סדר היום אצלכם? תראה, אנחנו כרגע באמת מנסים קודם כל למזער את הנזקים של הקורונה, זה הדבר שהוא עומד לנגד עינינו בסדר היום, ואני מאמין שביחד עם זה אחר כך אנחנו גם נתפנה לזוגות צעירים, וכמובן להמשיך להוביל כאן את ההתיישבות גם של הצעירים, שיוכלו להשתקע כאן, שיהיה להם מקומות העסוקה. ראש העיר עכשיו מנסה להביא את משרדי הממשלה לפה, ואנחנו מקווים שזה, אנחנו מקווים שהדבר הזה באמת ישיר את הצעירים בעיר. בעזרת השם. יוסי מורדכי, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה, נעמתם לי מאוד. שיהיה המשך צהריים טובים. תודה רבה. אז באמת אנשים מגוונים יצאנו לשוחח איתם עד כה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה אנחנו נמשיך ונהיה כאן במדרחוב בן יהודה. כל מי שנמצא כאן באזור ורוצה לבוא לשוחח איתנו יותר ממוזמן. הפסקת פרסומות קצרה. תשארו עמנו. תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עדיין כאן בכיכר ציון בירושלים, מדרחוב בן יהודה, ואיתנו כבר נמצא כאן מישהו עם גיטרה על הגב, מוזיקאי, ירושלמי. בוא נראה מה יש לו להגיד. שלום לך, מה שלומך היום? מה המצב? הכל בסדר? מצוין. אז בוא ספר לנו, אתה מוזיקאי? אני רוצה להיות מוזיקאי, אני מתכונן כאילו לבחינות, דברים כאלה, אבל אני מנגן, כן. איזה סגנון? אני אוהב הרבה מאוד דברים. יש לך להקה? כרגע לא, כרגע לא. אני כזה חזרתי, אני הייתי בשנה של כזה התאוששות מהשנה הקודמת. אתה בחור צעיר, אתה מרוצה מחיי הלילה בירושלים? אני חושב שאתה צריך לשאול את השאלה אם אני מרוצה מחיי הלילה בישראל. בוא נרחיב אותה, אם אתה מרוצה מחיי הלילה בישראל. אני חושב שעד גבול מסוים, כן. כאילו, היה לי תקופה שלא הייתי כאן הרבה מאוד זמן. אבל, ואז כשראיתי קצת עולם, ראיתי מה אפשר להכניס. ויש מספיק אנשים שאוהבים ודברים לעשות את זה. מה חסר פה? אני חושב שחסר יותר תמיכה. כאילו, אנשים, כל דבר שצריך להרים פה נראה לי מלווה בהרבה מאוד בירוקרטיה. כאילו, אתה מבין? סתם לצורך העניין, אני בתור איש, בן אדם שמתעסק בתרבות, ויש פה הרבה אנשים מדהימים שמתעסקים בתרבות, ויש פה הרבה אנשים יוצרים, וזה כאילו יש, זה מרגיש לפעמים שיש פער בין איכות החיים שקיימת בישראל לבין הצריכת התרבות באיך שהיא ניסית. כאילו, אתה, אני הייתי עכשיו שנה בדרום אמריקה, ווואלה, התרבות, הפער הוא אחר, כאילו, הפער, כאילו, יותר אנשים חוברים דווקא לתרבות, אבל הפערים, כאילו, במקומות אחרים דווקא יותר, כאילו, לא. אז בוא באמת, אם עכשיו שומע אותנו איזה ראש מחלקת תרבות באחת העיריות, או מישהו, שר התרבות למשל, מה אתה ממליץ? איך אפשר ככה נקודה ספציפית לקחת ולטפח? קודם כל, אני חושב ששר התרבות צריך להיות איש תרבות בפני עצמו. כאילו, כזה, צריך להבין את התרבות, דברים כאלה. ואני דווקא חושב שזה לא בהכרח העניין של כספים, זה גם העניין של כספים, אבל זה יותר אני, מה שחסר לי בירושלים ספציפית, חסר לשמוע את הצליל הירושלמי, אתה מבין? נגיד, אותי מאוד מצער שיהודה קיסר, נגיד, שנחשב לאחד האנשים, המוזיקאים הכי מדהימים, שאשכה יצרו צליל ישראלי, צריך לנגן ברחובות. אני חושב שאין מספיק אירועים שמפרגנים לאבות המייסדים של המוזיקה הישראלית, או שהדור הצעיר לא כזה מכיר את זה, ואתה יודע... אם לא נותנים לא במה ביום העצמאות, ונותנים במה למישהו אחר, כי הוא עשה כאילו, אז איזה מה זה אומר עלינו בתור אנשים? נגיד, אני חושב שצלילי הקרם צריך יותר לתת להם יותר נפח, אתה מבין? יותר כזה... אני מסכים איתך בכל מילה. בדרך כלל אני נוהג לתת איזשהו קונטרה, ובאמת אני מסכים איתך כל מילה. יש איזשהו דפוס פעולה במדינת ישראל, שנותנים לאנשים פרחים שהם כבר לא יכולים להריח. אז באמת, יישר כוח על הדברים, שמחנו מאוד לדבר איתך. טוב, נגנים מאוד, תודה. שיהיה לך יום טוב, המשך שבוע טוב. אז אנחנו כאן עדיין במדרחוב בן יהודה, יש פה בהחלט דברים מעניינים, ואנחנו נמשיך כאן את הסיוב שלנו. אז אני אגיד לו, החבר שלך, אנחנו בערוץ 20, בשעה 3, אנחנו נראה את ציון אבוטבול, שהוא איש יקר ומקסים, ותצפה בו,
נכון ציון? כפרה עליך, תודה רבה רבה. אתה רואה ערוץ 20 בבית? כן, בטח. איזה תוכנית אתה הכי אוהב בערוץ 20? אה? איזה תוכנית אתה הכי אוהב בערוץ 20? הכשלת אותי עכשיו. עכשיו הכשלתי אותך, אתה אומר. כן. תגיד, כל העם, כל יום בשעה 3, הכי אני אוהב לראות. כל העם בשעה 3, הכי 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 הרבה אני אוהב לראות. בעיקר עם עודד מנשה, לא עם הלל. בעיקר עם עודד מנשה ולא עם... עם הלל, ביטון רוזן, הוא לא משהו. אם לא הלל בוטן, הוא לא משהו. תודה רבה, איש יקר, תהיה בריא. תודה רבה לכם שהייתם איתנו כאן כל העם בירושלים. מדרחוב בן יהודה, נהננו, שמחנו, אנחנו נהיה כאן, לא ספציפית כאן, אבל אנחנו נהיה איתכם בשעה 3, כאן בערוץ 20. תהיו איתנו גם מחר, גם מחרתיים וגם ביום חמישי. שמחנו מאוד, כל העם, תודה רבה שצפיתם בנו.